אי אפשר לקנות את האוטו. אנחנו לא יכולים ללכת על אזור התעשייה ולהשאיר את המכוניות שלנו ולבוא לפה ברגל. חלק מהשירות של עיריית חיפה, חוץ מאשר לקחת ארנונה, לדאוג לרחבת התושבים, גם לנושא של חניות. וזה לא ייתכן. רגע, מה זה קשור? רק שנייה, סליחה רגע, יהודית, בבקשה. זה לא ייתכן שלאור המצוקה הקשה שיש, ויש פה תחנת אוטובוס בפינה, ויש פה תחנת אוטובוס, אני לא יודע לגחמה של מי זה הייתה, לעשות פה תחנה מבלי לידע את התושבים, מבלי לתת לקחת את החוות דעת של התושבים, מה הם רוצים, מתנגדים, לא מתנגדים, לכל אחד יש זכות במדינה הזאת להתנגד או לא להתנגד לנושא של הרשויות. אי אפשר להנחית ביום בהיר אחד טרקטור שיבוא יהרוס ולהציב לאנשים עובדה מוגמרת. ובקטע הזה כדאי מאוד מאוד שהעירייה פה צריכה לקחת את הרכבים, זה לא עניין של המלחמה מול העירייה. זה לא עניין מי יותר חזק ממי פחות חזק, רבותיי. העניין הוא פה שאתם צריכים לדאוג לרחבת התושבים. והתושבים, יש לנו פה תחנה, ויש פה תחנה. הבעיה היא פה היום לא כל כך האוטובוס, כמו הבעיה של הרכבים הפרטיים. אם יש לך פתרון לנושא הזה, תעשי פה מצידי מרכזית המפרץ. אין פתרון לנושא הזה. אנחנו ניסינו, אני ושלמה עוד לפני שבניתם את התחנה. שלמה, הייתי איתך פעמיים פה? יפה. מה אנחנו אמורים לעשות? מה אנחנו אמורים לעשות חוץ ולעשות את התושבים פה ממוגמרים? למה? אם יש פה תחנה ושם יש תחנה, למה? למה אנחנו צריכים את זה? תקשיב, עכשיו דיברנו בינינו. אוקיי. מה שהסתגרנו. זה 10 מטר תחנה, זה שכרגע לא יעשה פה כלום. אוקיי. אנחנו הולכים למשרד, למי שצריך כמובן, לדבר על הנושא, על מנת, באמת, אף אחד לא בא למרר לכם את החיים. תגידי, מה תפקידך? רגע, סליחה, מה תפקידך? רגע, מה תפקידך? מחלקה לפניות ציבור. אוקיי. רק פניית? רבית. אף אחד באמת לא בא למרר לאף אחד. תאמין לי, המטרה סך הכל היא הייתה טובה. בסך הכל אנחנו זה טובה, טובה לטובת זה המטרה הייתה פה טובה. שאני יודע, במיוחד, ואני יכול להגיד לך את זה, לא הכינות, חוץ ממה שהיה לנו פה את הנושא של ההצפות, לאמר לזכותו של שלמה ושל עודד, בגדול, שבאמת יש לנו על מי להישאר. יש לי רק בקשה אחת. ואחרי זה יגיד כל אחד מה שהוא רוצה, כי אני לא לוקח פה זכות דיבור של אף אחד. יש לי רק בקשה אחת, שלא תעמידו לנו עוד פעם עובדה מוגמרת בנושא. בכל נושא, סליחה, בכל נושא, לא רק בנושא ספציפי. אני מתכוון כרגע... בכל מקרה נעדכן אתכם. עכשיו עודד, מה יהיה בכניסה שלי? שיחזירו את הכניסה כמו שהייתה. אי אפשר, ילדים ונכדים. אי אפשר, אתמול הנכדים שלי נפלו. זה לא ייתכן דבר כזה. כל מה ש... לא, גם עכשיו, מרגע שיתקנו יחזירו עד שתהיה החלטה. זה יכול לקחת גם חודש. היום מחר אנחנו נדע בדיוק מה קורה. אבל יסדרו הכל. בסדר, משהו תתני לו לרדת ותפסיק אותו. הוא לא ייפול, תלכי, הוא ילך בזהירות, תלכי איתו, הבת שלך תחזור, הכל יהיה בזהירות. אל תתקי. לא, כן. אמרת לך תשלח לי באימייל, זה בסדר, אבל בזהירות. בוא נזכר. לא בני 17. בסבלנות ולצאת ולא לוותר. יש שמש, יש יום יחד. אז איך אתם שמים אותי? אז איך תסגרו לנו את החנייה? מה זה עושה?